לצערנו הרב, אנחנו נמצאים בדור שבתיכונים לא מלמדים דברים בסיסיים על מי אנחנו. מלמדים על מי היו היצטקים הקדמונים, מי היו ההיפים לפני 700 אלף שנה, ואדם הקדמון, איך הוא נוצר עם הנבוט ואבו עגלה, ואיך הוא משך את אשתו מהשערות. דברים כאלה ככה, כל מיני סיפורים, סיפורי סבתא נקרא להם. כל מיני, הכיפה אדומה ילמדו בבית ספר, אבל מי זה יהודי ומה הוא יהודי ומה היהדות טוענת, לצערנו הרב, וזה לא מלמדים. אז לכן, יש שאלות שהן, אני חושב שהן מתחת לבסיסיות, שאלות שצריך לשאול אותן, כן? חייב לשאול אותן, אבל בואו נגיד ככה. כדאי לנו להגיע מהר לשלב שאנחנו נשאל שאלות ביהדות ולא שאלות על היהדות. אבל בשביל להגיע לשאלות ביהדות צריכים קודם כל לשאול את השאלות על היהדות. אז ברוך השם, אני שמח. אני אתן הקדמה קטנטנה לפני שאני אתחיל. עצם זה שאנחנו יכולים לשאול שאלות על התנ"ך, על אלוקים, על המהות של הדת שלנו, של התרבות שלנו, זה כבר אומר שאנחנו באלף מדרגות יותר מכל שאר הדתות בעולם. שבהם אסור לשאול שאלות. זה או שאתה מאמין, או שלך תחפש את החברים שלך. פה להפך, מותר לשאול שאלות, ויותר מזה, מי שיפתח את התלמוד הבבלי, יראה שאין אמרה אחת שנאמרה שם שלא שאלו עליה 700 שאלות. כל אחד שבא להגיד איזשהו משהו, לחדש שהיא הלכה, ישר, מה תקיף לה, מה היא טעמה, מי אמר, מאיפה למדת, באים אליו ישר עם טוט, רקטות, הלו, מאיפה הבאת את מה שאמרת עכשיו? אז קודם כל שאלות זה דבר מצוין, דבר חיובי, אז אנחנו בעזרת השם נתעסק היום בשאלות שהכינו לנו פה על הלוח שמימולי. אז נתחיל מהשאלה הראשונה. קודם כל, מה היה לפני השם? מה היה לפני השם? שאלה טובה. השאלה הזאת היא שאלה שהיא מקבילה גם למי ברא את אלוקים. זאת אומרת, אם אתה אומר שאלוקים ברא את הכל, אז מי ברא אותו? בעצם, זו שאלה שהיא מקבילה אחת השנייה, למה? כי אם אתה שואל מי ברא את אלוקים, אתה שואל בעצם מי היה לפניו. ומי שהיה לפניו הוא זה שברא אותו, נכון? זו אותה שאלה? מסכימים שזו אותה שאלה? יפה מאוד. אז מה היה לפני השם? אז בשביל קודם כל לדון בשאלה הזאת, כל שאלה שאנחנו שואלים על השם, ויש הרבה שאלות שהקדמונים שואלים בעצם על הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, צריך להבין שהקדוש ברוך הוא נמצא בעולם מושגים שאותו אנחנו צריכים ללמוד רגע אחד. אני אסביר למה אני מתכוון. הרי כל שאלה שאנחנו שואלים על בני אדם, או על המציאות בעולם שאנחנו רגילים אליו, זה שאלה שנובעת מהיגיון שנצבר מילדותנו, באיך אנחנו תופסים את המציאות. אני תופס במציאות שכל פעם שאני ארים איזשהו חפץ, כמו הכוס הזאת, ויעזוב אותה, היא תמיד תיפול, נכון? למה? כי אני נתפס לי בהיגיון החוק פיזיקה הפשוט הזה, שמהרגע שנולדתי התרגלתי אליו, שכוס תמיד נופלת. למה? כי יש פה חוק. וחוקיות שחוזרת על עצמה תמיד. אם והיה וכאשר, והיינו נמצאים במציאות, שכל פעם שאני עוזב את הכוס קורה משהו אחר, פעם אחת היא נופלת, פעם אחת היא עפה, פעם אחת היא מסתובבת, ופעם אחת היא מתכווצת ומתרחבת, אז ממילא אני לא הייתי יודע למה לצפות בכל פעם שאני עוזב את הכוס, נכון? ההיגיון שלי לא היה מכריח אותי להגיד שהיא תמיד תיפול. זה ברור? מצוין. כשאני בא לדבר על אלוקים, שברא את המציאות, שברא את הכל, שיצר את החומר הראשון, אני צריך להבין שהמציאות אצלו והחוקיות שתופסת אצלנו, לא תמיד תופסת אצלו. בנוגע לגוף השאלה. מי היה לפני אלוקים? אז אנחנו צריכים לשאול קודם כל, מה זה לפני? כשאנחנו מדברים על מהותו של הזמן, שיש לפני, עכשיו ואחרי, בעתיד הכוונה, אנחנו מדברים פה על רציפות של זמן. איך נוצר הזמן? הזמן מתהווה תמיד, ככה מסביר המהר"ל בגבורות השם, הזמן מתהווה תמיד, כמובן גם איינשטיין אמר את זה, ורק איינשטיין היה בזמן שהם מחלקים פרסי נובל, והמהר"ל לא, אז הוא לא קיבל על זה, אבל הוא כבר אמר את זה לפניו. הזמן תמיד חל בסביבה של חומר, תנועה ומרחב. זה פשוט, נכון? הרי אם יש לי פה חומר, כמו הכוס הזאת, ויש תנועה לחומר, אז אם אין לי, נוצר לי פה תהליך של זמן, של עבר, הווה ויהיה. נכון? מצוין. כל זמן חייב שיקללו בו שלושת המרכיבים האלה. חומר, תנועה, ומרחב. והיה וחסר את אחד המרכיבים האלה, אין מציאות לזמן. זה מוסכם? מוסכם, נכון? נסביר שוב. ניתן דוגמה למשל. אם אני מחסיר את אחד מהגורמים, נניח, עכשיו בכל העולם שלנו חל זמן, נכון? תמיד כל רגע ורגע עובר רגע. אם נניח ואני מקפיא את כל העולם ברגע אחד, את
כל המציאות, את כל הגלקסיות, הכל, מקפיא את הכל. יש חומר, יש מרחב, אבל אין תנועה. האם יש משמעות לזמן? האם הזמן עובר? איך הוא עובר? איך זה בא לידי ביטוי הזמן שעובר? או, אז אני אומר באופן שהקפאתי את כל המציאות. אם באמת יש אחרים שעדיין זזים, ועדיין יש תנועה אצלהם, אני מסכים, באמת, אצלהם עובר זמן. אני מדבר באופן שאין שום תנועה באף מקום, תיאורטית. יש משמעות לזמן? בוודאי שלא. ואם אנחנו נדמיין לעצמנו שאין חומר, אין חומר בכלל, אין שום חומר, שום דבר חומרי, אין שום גשמיות בעולם, האם יש משמעות לזמן? אז האם זמן עובר? אם, הרי אם יש חומר, רק אין בו תנועה, אז אין זמן. כל שכן, שאם אין חומר בכלל, שאין זמן. זה ברור? אני רואה את הפרצופים שלכם ככה עם סימני שאלה. אתם נראים כמו סימן שאלה. זה ברור מה שאמרתי? עוד פעם. אם אין חומר, ממילא אין תנועה, ממילא לא שייך מהות של זמן. זה מוסכם? אתם מסכימים עם העובדה הזאת, עם העיקרון הזה? מצוין. עכשיו, מתי התחיל החומר? אז אם אתה אומר לפי המדע, ג'ורג' גמוב טען שהתחיל הכל מאותה נקודה סימבולרית שהתהוותה לפני 15 מיליארד שנים, ואז גרמה למפץ הגדול בעצם, שזה בעצם ההתהוות הראשונית ביותר של האנרגיה שממנה אחר כך היא הלכה והתקררה והפכה להיות חומר. לפני רגע ההתהוות, אותו סימן שאלה שיש בכל עולם המדע, מה קרה לפני רגע, מה היה לפני רגע ההתהוות? מבחינת המדע לא היה כלום. לא היה כלום. בלשונו של סטיבן הוקינגס, suddenly the world burst to existence. לפתע, העולם התפרץ למציאות. זאת אומרת, לא הייתה מציאות לפניכן של חומר כלל וכלל. אז לפני שנברא, בין אם נגיד שנברא על ידי אלוקים, או בין אם נגיד שנברא במפץ הגדול, לפני שהיה החומר, היה זמן? לא היה זמן, נכון? עכשיו, אם אנחנו אומרים שאלוקים ברא את החומר, זאת אומרת, לא הייתה השאלה מה היה לפני השם, זאת אומרת, יש השם, יש אלוקים שברא, רק אנחנו שואלים מה היה לפניו. אנחנו יודעים שאלוקים היה לפני החומר כי הוא זה שברא אותו, נכון? אם לא, הוא לא יכול לברוא אותו אם הוא לא היה לפניו. אז מתי שהוא היה לפניו. אז אם הוא היה לפני החומר, ורק מתי שהגיע החומר נוצר הזמן, בגלל זה דרך אגב המילה בראשית, זו המילה הראשונה בתורה, כי המילה בראשית היא מסמלת התחלה של זמן, כי בראשית, לראשית יש גם אחרית ויש גם אמצע, כן, זמן רמוז במילה בראשית, כי רק מהרגע שנברא החומר הראשון נברא הזמן, אז לשאול מי היה לפני אלוקים, זו שאלה לא רלוונטית, כי לא היה לפני, כי לפני זה מי היה בעבר, וברגע שאנחנו מדברים על מציאות שלא היה עבר, הווה ועתיד, לא שייך לשאול מה היה בעבר במקום שאין עבר. מוסכם שהשאלה לא צריכה תשובה, היא פשוט שאלה שנופלת בהבנת המציאות. ברגע שאנחנו מבינים את המציאות שהייתה לפני הוויית העולם, אז השאלה לא מתחילה, כי תהליך של זמן לא היה חל שם. זה לגבי השאלה הראשונה. שאלה שנייה. איך זה שהתנך אומר שנבראנו לפני 5,000 שנה, אם יש ממצאים ארכיאולוגיים שהיו דינוזאורים מלפני מיליוני שנים? אז יש פה כמה שאלות שתמונות כאן. שאלה ראשונה זה, איך התנך טוען ש... היינו חיים לפני 5,000 שנה, שהעולם, לפי המדע, קיים כבר מיליארדי שנים. א', ב', איך זה שאותם ממצאים ארכיאולוגיים טוענים שהיו דינוזאורים, ושהיום אין, ולכאורה, לפי השאלה, זה נשמע כאילו זה בא לסתור את התורה שאומרת שלא היו דינוזאורים, ועוד שבדינוזאורים עצמם יש ראיה שהעולם היה קיים לפני מיליארדי שנים. נכון? כל זה נמצא בתוך השאלה? זה לא שאלות שלנו. לא, בסדר, אין בעיה. אני שואל אתכם כאילו... אוקיי. אז ככה. קודם כל, לגבי עצם זה שהיה דינוזאורים, לא חלקנו. להפך, יש ראיות גמורות מהתנך, ומהזוהר, ומהתלמוד, ומהמדרשים, שהיו דינוזאורים. הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את התנינים הגדולים. מה זה תנינים גדולים שהיו פה לפני כן? מי הם אותם תנינים גדולים? אז אתה יכול להגיד בפשטות ובקלות, שכמו שהיו את בני הענק, שעליהם נקראת חברון, על שמם, קריית ארבע, שהם היו ענקים גדולים מאוד, כמו אוג מלך הבשן, שהוא היה בעצמו, המבול של נוח הגיע לו רק עד המותניים, כן? הוא היה ענק ענקי גדול מאוד.
ויחד איתו גם היו בהמות וחיות מאוד מאוד גדולות. כתוב על דוד המלך, שהוא עלה על גבעה אחת בשביל לברוח מהאריה, ופתאום קלט שהגבעה ככה מתרוממת, והוא קלט שהוא נמצא על רעם, שזה היה חיה גדולה כזאת עם, עם גב כגבעה, שהוא היה הרגיש שהוא ממש נמצא על איזה סוג של הר, פתאום הוא קלט שהגבעה קמה ומתחיל לזוז, תחשבו את הפאניקה והלחץ, כן? בכל מקרה, הוא כבר היה תיעודים לדינוזאורים מלפני כן. אז אנחנו לא טוענים שלא היו, היו דינוזאורים. אם קראו להם דינוזאורים, אני לא, אני בספק גדול מאוד. ואם היו נראים כמו שמציגים אותם היום, מהחלקיקי פיסות עצמות ורגבי עצמות שהם מוצאים, וכבר חיברו להם איך היה נראה האור שלהם ואיך היה נראה זה, הרי כל הדפוסים הגנטיים האלה הם צריכים משהו להשוות, כן? זה שהיום אפשר לקחת DNA של בן אדם, ולדעת בדיוק את כל ה... צבע העיניים שלו, וזה רק בגלל שראינו עיניים של בן אדם, וראינו את גווני הצבעים שמשתנים, ואנחנו ראינו את הקשר שלהם לצופן ב-DNA שלו, אז אנחנו יכולים לדעת איך ייראה הבן אדם ברגע שנראה צופן דומה. אבל ברגע שלא ראינו לעולם דינוזאור, אז איך אנחנו יכולים לדעת את ההשוואה? אבל לא משנה, זה לא נקודה. הנקודה היא שאותם דינוזאורים הם טוענים שהם חיו לפני 14 מיליארד שנים. ואיפה הם היום? אז קודם כל, יש שתי אפשרויות שבהם לומדים המדענים את גיל העולם, שהוא נע בין מיליארד ל-15 מיליארד, תלוי לפי איזה מדען אתה שואל. דרך אחת, זה על ידי התרחבות הגלקסיה. אנחנו עד היום רואים שהגלקסיה שלנו, כל הגלקסיות, כל הכוכבים שיש מסביבנו, תמיד מתרחבים ומתרחקים מנקודת המרכז. אז ממילא, אם אנחנו לוקחים עכשיו אחורה בזמן, למצב הראשוני, אם אנחנו היום מודדים את ההתרחקות שלהם, כמה זמן לוקח להם לכל שנה וכל 10 שנים, כמה הכוכבים עוד מתרחקים, אז אנחנו נעשה עכשיו, אוקיי, אם אנחנו נעשה את זה במינוס, נרד אחורה בזמן, כמה זמן ניקח לי עד שנגיע לנקודה הראשונה שבהם הם היו בהתחלה? כמה זמן? אז הם שירו בין מיליארד ל-15 מיליארד שנים, פרץ הראשון. אנחנו רואים שהייתה נקודת התחלה לבריאה, א', על ידי התרחבות הגלקסיה, וגם שזה, אם אני אקח אחורה בזמן, זה עוד הרבה, זה הרבה שנים אחורה. זה דרך אחת. דרך שנייה, על ידי רמת הפחמיות שמוצאים במאובנים. יש אפשרות למדוד את רמת ה-C2, כמדומני, שיש במאובנים, זה רמת הפחמיות, ועל ידי זה אפשר לדעת מה הגיל של אותו דבר. ועוד, מה השכבה הגיאולוגית בקרקע שבה מצאנו את אותו ממצא. ככל שאנחנו יורדים למטה בקרקע, בשכבות הגיאולוגיות, ככה אנחנו חוזרים אחורה יותר בזמן. זה ברור? אלה שלושת הדרכים שאפשר עליהם, מהם לשאול על גיל העולם, ולדעת פחות או יותר באיזה זמן אנחנו נמצאים בהיסטוריה. תשובת היהדות היא פשוטה מאוד. א', כתוב ששישה ימים הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, נכון? ביום השביעי שבת ויהי נפש. אני אקדים שהשאלה השלישית הבאה זה השאלה, כתוב שביום הרביעי השמש והירח נבראו. אז איך עברו עד ליום הרביעי ימים בעצם, אם לא היה שמש וירח, אז איך זה, אם כל המערכת הימים בנויה לשמש והירח, שהשמש שוקעת והירח עולה, ואז אנחנו יודעים ש24 שעות עברו, אז איך עברו? אז קודם כל אנחנו לא ברור לנו בכלל שהשישה ימים הראשונים היו שישה ימים כמו של היום, של 24 שעות. לא ברור. למה? כי יכול להיות שכל יום היה מיליארדי שנים. יכול להיות גם. לא צריך להגיע לשם, תכף אני אגיע לזה. אבל אפשר להגיד את זה, ואז כבר לא תהיה סתירה בכלל. אבל אנחנו לא צריכים להגיע לזה. הגמרא במסכת חולין אומרת, כל מעשה בראשית, בצביונם נבראו, בקומתם נבראו. אני רוצה להסביר את המושג הזה, צביונם וקומתם. שאלוקים ברא את העולם. בואו שנייה אחת, ניכנס רגע אחת לכובע הזה של הרב, ולא הכובע של המדען. שאלוקים ברא את העולם. והוא ברא את אדם הראשון. באיזה גיל הוא ברא אותו? הוא ברא אותו בין יומו, תינוק, קטן, או שהוא ברא אותו בין אדם גדול? מבוגר. כי באותו יום הוא קם, באותו יום הוא חטא, באותו יום הוא גרש מגן עדן, באותו יום שהוא נברא, כן? אז אנחנו לא מדברים על נברא קטן, מדברים על נברא גדול. אבל בואו נגיד עכשיו, איך קוראים לך? אני ואופיר מטיילים בגן עדן, בעת הבריאה, ואנחנו פתאום רואים את אדם הראשון ככה מתרכב מהאדמה וקם. אומרים לו, שלום, שלום לך, אומרים לו, שלום עליכם. רואים בן אדם
כעין גיל 20 פחות או יותר, אנחנו שואלים אותו, תגיד, בן כמה אתה? עכשיו סיבחנו אותו. למה סיבחנו אותו? לא יודע. זאת אומרת, בן כמה? הוא נולד הרגע. אני הרגע נולדתי, אז אני בן שנייה. אבל אתה לא נראה בן שנייה. ביולוגית, אני כבן 20. על פי הזמן ממתי נולדתי? לפני שנייה. זאת אומרת, יכול להיות שהעולם נברא בקומתו וצביונו ברמה שהוא עכשיו יכול להתחיל לתפקד. הרי יש כוכבים שאנחנו רואים בשמיים. הכוכבים מזמן לא נמצאים שם, אלה שאנחנו רואים. מיליוני שנות אור מכאן, כן? לוקח הרבה זמן לאור של הכוכב להגיע לכאן, יכול להיות שהכוכב כבר נכחד מזמן. אז איך אדם הראשון ראה כוכבים? אם באותה שנייה שהוא נברא, זה היה רק 6 ימים מתחילת הבריאה, איך הוא ראה כוכבים? הרי ייקח עוד מיליוני שנות שהאור שלהם יגיע. אז בוודאי שאם הקדוש ברוך הוא בעולם שהוא רוצה שיהיה תפקד, אז הוא יגברה את העולם ברמה כזאת שהוא כבר יגיע לרמת תפקוד מלאה. זה דרך אגב, אחד הדברים שמכחישים את דרווין. הרי דרווין טעד שהעולם התפתח עם השנים, התפתח עם הזמן. כל יצור התפתח מחברו וכדומה. וזה, אני לא יודע איך עדיין מלמדים את זה, אבל זה, השכל דוחה את זה. למה? כי ברגע שאתה רואה יצור מורכב, דוגמה, כמו אדם, אל תיקחו את כל האדם בשלמות. קחו איבר קטן באדם, אפילו אחד מהאיברים של האדם. וכמה מרכיבים צריכים להיות לו שיפעלו ביחד ובהתאמה גמורה מראשית בריאתו, בשביל שהוא יתקיים ובשביל שיתקיים תכליתו. לדוגמה, העין האנושית, התכלית שלה זה לראות, נכון? בשביל שיהיה לנו את האפשרות הטכנית לראות דרך העין, העין מורכבת ממלא מרכיבים. היא צריכה את הלחמית, את הקרנית, את הרשתית, את העדשה, את מערכת העצבים שמחוברת למוח, את הקולטני צבע. היא צריכה הרבה דברים בעין בשביל שהיא תתקיים. עכשיו, אם אתה אומר שהיא נוצרה בצורה רנדומלית, אקראית, והתפתחה עם השנים, אז בהתחלה נוצר, בוא נגיד, הלחמית. הלחמית יכולה לראות? לא. צריך בשבילה גם כן עוד כמה מרכיבים. אז מתי נוצר המרכיב הבא? עכשיו, הלחמית בעצמה לבד היא מורכבת ממלא מולקולות, שכל מולקולה היא מורכבת ומסודרת ברמה שצריך מיליארדי ביליארדי שנים רק בשביל שאחת מהרכבות שלהן תתרכב ביחד. עכשיו, הבעיה שיש לה אורך תחולת חיים. זאת אומרת, היא חיה, כמה זמן יכולה לחמית בלי רוח חיים להמשיך להתקיים? הרי כל בשר אחרי 3 ימים כבר נרכב. נגיד היא חיה 120 שנה. עין לבד חיה 120 שנה, תוחלת חיים שלמה של בן אדם שהוא מורכב מכל האיברים ביחד. אחרי 120 שנה אפשר שתיווצר במקרה, גם הרשתית, גם הקרנית, גם העדשה, וכולם יתרכבו ביחד באותו מקום, בדיוק באותו מקום בגלקסיה, באותו שנייה, באותו רגע, בשביל ש... זה סותר את ההיגיון. אז ממילא, אם אנחנו רוצים שגוף של אדם יתקיים, הרי אנחנו יודעים עד היום, אם אחד מהאיברים שלנו חסר, בן אדם כבר בדרך, עם רגל אחד בקבר. אז ממילא, כל איבר ואיבר הוא חשוב בפני עצמו. לא שייך להגיד, טוב, בכל מקרה, השיטה הזאת של האבולוציה היא מוכחשת לגמרי כבר, הרב שלי, הרב הגאון, הרב זמיר כהן, כתב כל הספר מהפך, החלק השני, שהוא הקריס לגמרי את תיאוריית האבולוציה עם 10 שאלות מאוד מאוד קשות שיש עליה. יש ספר שנקרא Forbidden Archaeology, לגבי העניין של הארכיאולוגיה, מה שמוצאים מתחת לאדמה. לפי טענת דרווין וחבריו, וחבר מרעיו נקרא לזה, הסיבה שהוא טען בעצם שהאדם בא מהקוף, בעצם מיצור פשוט ליצור מורכב יותר, הוא טען שזה גם מוכח מבטן האדמה. חוץ מזה שהוא טען שעוד ימצאו יצורי ביניים, כן, כמו קוף עם כנפיים וכל מיני דברים כאלה, שלא מצאו בכלל יצורי ביניים, אבל לפי טענתו, שככל שאנחנו נרד בשכבה הגיאולוגית יותר נמוך, אנחנו נמצא יצורים יותר פרה-היסטוריים, יותר קופים, נכון? יותר קופיים. מאשר, יותר כפופים מאשר זקופים, נכון? לפי שיטתו. ושתי ארכיאולוגים מאוד מאוד מוכרים בעולם, מצאו מחסנים שלמים של ממצאים ארכיאולוגיים שנמצאו בשכבות גיאולוגיות נמוכות מאוד של מאות מיליונים שנה לאחורה, והם רואים שמה גולגולת של אדם או כלים שהוכנו על ידי יצורים תבוניים, כן? כל מיני צלחות, כלים, כלי אכילה וכדומה. זה סותר לגמרי. אז מה עשו? הכניסו את זה למחסנים, וקראו לזה Forbidden Archaeology. דבר שסותר את התיאוריות המלומדות באוניברסיטאות, החביאו את זה פשוט וסיננו את זה מתחת לשטיח. אפשר לראות את הסרטונים שהם פרסמו ביוטיוב, Forbidden Archaeology, ואפשר גם לקרוא את הספר. עכשיו, זה לא רק הם. יש עוד הרבה מדענים שטוענים את זה. בכל מקרה, כל תיאוריות האבולוציה עצמה, אני לא... טוב, זה לא היה חלק מהשאלות, אבל בכל מקרה, לגבי איך העולם קיים כבר 5,000 שנה, א',
אם אנחנו ננסים למצוא את זה מהשכבות הגיאולוגיות, זה סותר, כיוון שאנחנו, לפי הספר הזה של אוריג'ינל גיאולוגי, כבר אנחנו מצאנו ממצאים של אנשים ברי תבונה, מאותם זמנים שמייחסים את זה למאות מיליוני שנה, עוד לפני שהגיע האדם אחרי הקוף. א', לגבי הממצאים הארכיאולוגיים של הדינוזאורים, אין לנו בעיה, אנחנו טוענים שהיו דינוזאורים, רק הם טוענים שהיו לפני 400, כמה מיליארדי שנים, הם היו. גילו בשנים האחרונות שרמת הפחמיות שבעצם על פיה אנחנו מזהים את גיל הממצא, יכולה להשתנות בתנאים סביבתיים של חום מאוד מאוד גבוה. הם לא לקחו בחשבון, במשוואה, את המבול של נוח. היה לפני 4,000 שנה, אפוקליפסה בעצם, שנחרב כל העולם, ורק משפחה אחת נותרה חיה, מי? נוח, אשתו, שם חם ויפת, שלושת בניו, ונשותיהן, וזוג זוג מכל בהמה וחיה טמאה, ושבע מכל חיה ובהמה טהורה, כולל הציפורים, והדגים לא קרה מאומה. אז אנחנו מודעים, וגם בעולם מודעים לזה שהיה, גם בתרבויות שונות, בסין, ביוון, יש להם מסורת שהעולם נחרב לפני 4,000 שנה ונשאר אדם אחד. אפילו ביוון הם קוראים, הם יודעים את השם שלו, הם קוראים לו דיופיון. דיופיון, דיופיון זה לא נוח, כן? אבל דיופיון ביוונית זה האיש העשירי. ואם תראו מהאדם הראשון עד נוח כמה דורות היו, 10 דורות. לא כמה שנים, כמה דורות. אמרנו 1,000 שנים, אז 10 דורות. אני לא יודע אם חושבים את זה לשנים, חושבים את זה לבן של, בן של, בן של, כן? אז מהאדם עד נוח היו 10 צאצאים בעצם. ואז אם העולם נחרב, וכל תהומות רבה נבקעו, תהומות רבה זה לבה מהאדמה, לבה חמה, ששרפה את כל מה שעמד על האדמה. אז ממילא, חז"ל אומרים למה דווקא לבה חמה? כי ברותחין קלקלו, ברותחין נידונו. ברותחין הכוונה, עבירת העריות הייתה להם, שהם חיממו את עצמם עם דברים שאסור להם, עם אשת איש וכדומה, ולכן נידונו גם ברותחין. אבל זה שנידונו ברותחין, זה שינה את רמת הפחמיות, ובגלל זה אפשר היום לטעות ולחשוב שאותם ממצאים, הם כבר מלפני מיליארדי שנים, אפשר לראות את כל זה במהפך 2 של הרב זמיר. ולגבי ההתרחבות של הגלקסיה, הרי זה פשוט, שברגע שאנחנו עכשיו נמדוד דבר, כמו שהם מודדים. הרי הם מודדים בצורה לא נכונה. הרי אם, נחשוב בהיגיון רגע אחת. אם אנחנו מסתכלים עכשיו שכל 10 שנים, העולם, הגלקסיה מתרחבת, נגיד, ככה, ודאי שלא זה, נגיד במיליון קילומטר, בסדר? כל 10 שנים, מיליון קילומטר. עוד 10 שנים, עוד מיליון קילומטר. אנחנו מדברים מושגים קוסמולוגיים, כן? זה התרחבות מאוד מאוד גדולה ורחבה. אז אם אני רוצה עכשיו לחזור אחורה לנקודה הראשונה שממנה התהוו, אז מה אני אעשה? אני פשוט יחסיר את אותה כמות, נכון? את אותה רמת התרחבות. כן, את הפרמטר הזה, פרמטר של מיליון ל-10 שנים. אז אני פשוט אבדוק מה מרחק מנקודת האמצע עד לכוכב הרחוק ביותר שאני יכול להגיע אליו, נכון? ואני אעשה פחות מיליון, פחות מיליון, פחות מיליון, ואני גם יוריד את זה בשנים, ואז אני אראה כמה שנים לקח מנקודת ההתחלה עד איפה שהוא נמצא עכשיו הכי רחוק. זה הגיוני לעשות את זה? אם מסתכלים על זה ככה בהסתכלות פשוטה, כן, זה נשמע הגיוני. אבל אם אני אחשוב על זה רגע אחת, אם נסתכל בטבע, אם ככה הטבע עובד, אני יכול לראה שזה לא כך. למה? עם כמה אתה? 15. היית צריך לחשוב על זה. אתה בטוח שאתה בן 15? מה הגובה שלך? 1.76 מטר. משנה שעברה, עד היום, כמה גבעת? יפה, גובה טוב. עוד כמה שנים אתה, ברוך השם, גבוה מאוד. אני מעכשיו מחתים אותך לקבוצת כדורסל. בקיצור, אתה 1.76 מטר, וגבעת 4 סנטימטר. זאת אומרת, שנה שעברה, אתה היית בן 14, נכון? והגובה שלך היה 1.72 מטר, נכון? עכשיו אני אגיד, אני לא יודע את הגיל שלך. אני רק רואה את הגובה שלך, השנה, ושנה שעברה. ושנה שעברה אתה היית 1.72 מטר, והשנת 1.76 מטר נמצא שכל שנה שעוברת מהחיים שלך, אתה גובע ב4 סנטימטר, נכון? עכשיו אני מדדתי את כל הגובה שלך, אתה 1.76 מטר, אני עושה 1.76 מטר לחלק ל-4, כמה זה? 176 לחלק ל-4, נו, מי מוצא מחשבון מהר? נו. 44. 44? אז אתה אמור להיות בן 44 עכשיו, לא?
יש בעיה, אתה לא אמור להיות בן 15. עכשיו רגע, זה רק אם אנחנו מתחילים מנקודת האפס. אבל אם הייתי מודד אותך, את הגובה שלך, מהרגע שהתהוות בתור, לא רוצה להגיד, לא נעים, ועד 9 חודשים קדימה, שיצאת 3.5 קילו, זה יצאת גדול, בתשעה חודשים כמה גדלת, אם אני אקח את הפרמטר שלי משם, זאת אומרת, בתשעה חודשים גדלת מ-0, ממיקרון, לגודל של 3.5 קילו, כן, 9 חודשים 3.5 קילו, אחרי, זאת אומרת, הרמה, מבחינת אחוזים, מה קצב הגדילה שלך, בגיל 15.5 אתה אמור להגיד, השמיים כסאי והארץ אדום רגליי, אתה אמור להיות בערך בגודל של היקום. כן, אם אנחנו ניקח את אותו פרמטר ואנחנו נמשיך אותו באותו קצב התפתחות. זאת אומרת, הפרמטר הוא לא נכון. אני לא יכול לקחת פרמטר של סוף ולהדביק אותו עד ההתחלה, כי בהתחלה יש מהירות, ואז בסוף המהירות הזאת פוחתת והקצב גדילה, הוא נהיה קטן וקטן יותר ומתקטן עם השנים. זה ברור? אז לכן, אף על פי שהיום אנחנו רואים התרחבות של גלקסיה של קילומטר ב10 שנים, או קילומטר בשנה, יכול להיות שבהתחלה זה היה 100 מיליארד קילומטר באלפית שנייה. וממילא אין לי פה מדד לגיל העולם. ואף על פי כן, אנחנו לא צריכים לכל זה, כי התורה אומרת, כל מעשה בראשית, בצביונם נבראו, בקומתם נבראו. הקדוש ברוך הוא ברא עולם מוכן בשביל שישר יתחיל את תכליתו. הרי זה שיש לעולם תכלית, זה ודאי. כי אם יש בורא, יש תכלית. כי הבורא הוא ודאי תבוני. ואדם שהוא בעל תבונה לא עושה דברים סתם. הוא לא משקיע מאמץ סתם. אין כזה דבר. אף בן אדם עם שכל. רק בן אדם שהוא בלי שכל, שאין בו דעת ואין בו תבונה, יכול לעשות דברים שאין בהם תכלית. אבל אדם הכי פשוט בעולם, שהוא פועל דבר, אפילו בהמה, אפילו בעל חי, שהוא פועל דבר מסוים, הוא לא עושה אותו סתם, אלא בשביל להשיג את תרפו, או בשביל שיהיה לו מקום לישון, או בשביל להתנקות וכדומה. אז כל שכן וכל שכן שאנחנו מדברים על אלוקים, הוא לא פעל את העולם סתם. אם הוא ברא עולם, הוא נתן לו תכלית. ואם הוא נתן לו תכלית, הוא צריך שהעולם יתקיים ויעבוד. ואם הוא עובד, בשביל שהוא יעבוד, הוא צריך שיעבוד על מתכונתו, ולא צריך לחכות מיליארדי שנים בשביל זה. עד כאן, השאלה השנייה. גבי השאלה השלישית. הקדוש ברוך הוא ברא את השמש ביום הרביעי, אז איך זה יכול להיות שעברו ימים? אז קודם כל, אמרנו לפני כן, יכול להיות שהימים ההם לא היו ימים של 24 שעות. אבל גם אם נגיד שהם היו ימים של 24 שעות. מה זה והי ערב והי בוקר? אז היום אנחנו קוראים לערב השעה שהשמש שוקעת. ובוקר השעה שהשמש זורחת. אבל בלשון התנ"ך זה לא המסלול. הרמב"ן וגם האור החיים הקדוש אומרים שהקדוש ברוך הוא ביום הראשון, במילה בראשית, הוא ברא את כל החומר היולי הראשוני. פרופסור נתן אביעזר מאוניברסיטת בר אילן, הוא כתב מאמר מאוד יפה, עם הגבלות בין מעשה בראשית לבין תיאוריית המפץ הגדול של גמוב. מאוד מאוד יפה. מה זה, ביום הראשון הקדוש ברוך הוא אמר, ויהי אור. מה זה האור הזה של היום הראשון? הרי האור של השמש נברא רק ביום הרביעי. אז זה חייב, ויהי אור ביום הראשון. אומר פרופסור נתן אביעזר, שזה בעצם האנרגיה הראשונית שהקדוש ברוך הוא איתה ברא את העולם. ואז היה את ההשתלשלות בעצם שאותה אנרגיה התקררה, והיום אנחנו יודעים על פי המשוואה הידועה של איינשטיין, שאנרגיה זה פשוט, היא שווה למסה כפול מהירות האור בריבוע, אז אנחנו יודעים שאנרגיה ומסה בעצם הם מושווים, מחוברים ביחד, זה אותו דבר, כל מסה מורכבת מאנרגיה, אז אותו פרץ אור ראשוני שהקדוש ברוך הוא ברא ביום הראשון, זה בעצם כל החומר שקיים בעולם. ואומר האור החיים, שמאותו יום ואילך, הקדוש ברוך הוא רק סידר את הדברים. סידר אותם. בגלל זה כתוב ביום הראשון שהוא ברא את האור. והיא מבדיל בין האור ובין החושך. זה הכל. ויהי ערב, ויהי בוקר יום אחד. מה זה ערב ובוקר? ערב מלשון הערבוב, ערבוביה, שהכל היה מעורבב. היה את כל החומר, אבל היה בערבוב, לא היה בו חוקיות, לא היה בו סדר. ויהי ערב, ויהי בוקר, היה בקרה ראשונה, בוקר זה מלשון בקרה, ביקורת, כן? היה בקרה ראשונה בין האור ובין החושך, היה את ההבדלה הראשונה, את ההפרד הראשון. ביום השני היא רקיע באמצע השמיים, והיא מבדיל בין מים למים. היה מים עליונים, מים תחתונים. ביום השלישי, הזרעים. ביום הרביעי, המאורות הגדולים, ממשלת המאור הגדול, ממשלת היום, המאור הגדול, ממשלת הלילה ואת הכוכבים. כל זה, זה חומר שכבר היה לפני כן. רק ערב ובוקר, זה לא מלשון יממה. ערב זה מלשון ערבוב, בוקר מלשון בקרה, וכל יום הוא עשה את הבקרה שלו. זה יכול להיות באלפית שנייה, זה יכול להיות במיליארדי שנים. הקדוש ברוך הוא בחר לעשות את זה ב-24 שעות. למה? בשביל שאנחנו נלמד מזה דברים. שלכל דבר יש תהליך.
הקדוש ברוך הוא יצר את זה בצורה שאנחנו לומדים את זה על מזלות ואסטרולוגיה של הבן אדם לפי שבעת ימי הבריאה, כמו שהגמרא מסרת שבת קנ"ו אומרת, של כל יום ויום מי שנולד בו זה משפיע על האישיות שלו, מבחינת היום בשבוע שהוא נולד בו. אנחנו לומדים מזה הרבה פרטים לגבי הטבע ולגבי התכלית שלנו בעולם, בסדר הזה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. גם שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, הוא לא צריך לתת 10 מכות לפרעה בשביל להוציא אותנו ממצרים. באמת, אנחנו צריכים שפרעה יקבל מכות בשביל שאנחנו יוצאים ממצרים. הקדוש ברוך הוא יכול להעלים אותנו ממצרים, להופיע אותנו בארץ ישראל. רק הוא עשה את זה בתוך תהליך בשביל ללמד אותנו משהו, לא לפגוע לנו בבחירה החופשית, ללמד אותנו אמונה. הרי כל המכות של מצרים זה היה עניינים של השגחה פרטית. בעשרת הדיברות, שהקדוש ברוך הוא מתגלה לעם ישראל בפעם הראשונה, אומר, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. לא כתוב אשר בראתי את העולם. זה כרטיס ביקור יותר טוב, לא? מה זה אשר הוצאתיך מארץ מצרים? תגיד, בראתי את העולם, כל השם ישבר, הכל אני. למה אתה אומר, הוצאתיך מארץ מצרים? זה מה שעשית, זה תפקיד מוגבל? לא. תשובה, הקדוש ברוך הוא אמר לנו, שאתם גיליתם אותי, זיהיתם אותי, ראיתם את ההשגחה שלי, רק שהוצאתי אתכם ממצרים, בגלל זה הוא שידד את כל מערכות הטבע, מהמים עד האוויר, עד היצורים הקטנים, עד היצורים הגדולים. הוא הראה להם בעצם ששולט בכל מערכות הטבע, כולל הברד, כולל החושך והאור, כולל הכל. ואז בעשרת המכות האלה שהוא התגלה בעצם, שהוא שליט על כל מערכות הטבע, בזה הוא פוגש אותנו במעמד הר סיני, שנותן לנו את ספר החוקים, שבו הוא בעצם מגלה לנו את התכלית של האדם בעולם. אז הוא בא ואומר לנו, אתם זוכרים אותי משם? כן, אם הייתי אומר לכם, בראתי את העולם, בריאת העולם, אתם לא הייתם שם בשביל לראות. יציאת מצרים, הייתם שם בשביל לראות. זאת אומרת, כל תהליך שנוצר בתורה, זה לא כי הקדוש ברוך הוא לא יוכל לעשות אחרת. הוא יכל לעשות אחרת, רק הוא עשה את זה בשביל ללמד אותנו הנהגה, בשביל התכלית שלנו בעולם. זו השאלה השלישית, אני מקווה שעניתי עליה. שאלה הרביעית, איך אני יודע אם סיימתי את התיקון שלי בעולם? תשובה, איך אתה יודע אם סיימת את התיקון שלך בעולם? פשוט. כל זמן שאתה חי, זה אומר שעוד לא סיימת. מה? זה מצלם, בטוח. כן. יאללה. כל זמן שאתה חי, זה אומר שעדיין לא השלמת את התיקון. וזה טוב. כי כל רגע ורגע יש לנו מה לתקן. אנחנו ברוך השם, לא רק מתקנים. הרי, היה פה איזה מישהו שרצה שנעשה שיעור על גלגולי נשמות. בעזרת השם אולי שבוע הבא נעשה, בלי נדר, אם הוא יבוא. בעיקרון הקדוש ברוך הוא נתן לנו מערכת שלמה של להביא את עצמנו לשלמות. היינו אמורים להגיע לשלמות כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כמו שמלמדים אותנו המקובלים, מלמדים אותנו התורה, בשביל להטיב לאדם. אפשר להגיע לזה גם בדרך חקירתית ופילוסופית, שהסיבה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל להטיב לנו. שיהיה לנו טוב, שיהיה לנו כיף, ליהנות, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. כן, הנאה אמיתית, הנאה מאוזנת, צרופה, שממשיכה לטווח ארוך, כן, לא הנאות קצרות שמביאות מפלות לאחר מכן, אלא הנאות ארוכות טווח לנצח נצחים. אז ממילא, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בשביל להנות אותנו, שיהיה לנו טוב. והוא יצר מערכת שלמה שתביא אותנו לתיקון הזה. המערכת הזאת הייתה אמורה להסתיים ולהיגמר, להגיע לתיקון, על ידי זה שאדם הראשון לא היה אוכל מעץ הדת. זהו, היה ממתין. 6 שעות עד כניסת שבת, ואז גם מעץ הדעת היה מותר לו לאכול. אבל מה לעשות? שיש יצר הרע. ותחשבו, כל היצר הרע שיש לכל האנושות, מבריאת העולם ועד היום, הכל היה מנוכז באדם הראשון. אז אם יש לך יצר הרע, לא יודע מה, לאכול שוקולד, או להסתכל על מראה לא צנוע, ואתה ממש כאילו, קשה לך להשתלט על עצמך, תחשוב שאתה רק 1 מ-10 מיליארד אנשים בעולם, ש... לפני 100 שנה היו 8 מיליארד אנשים אחרים, ו-6 מיליארד לפני 200 שנה, ועד שתגיע לבריאת העולם, עברו פה מאות מיליארדי אנשים בעולם, או אלפי מיליארד, או ביליוני אנשים, וכל אותם אנשים היה להם יצר הרע, שהכל היה מרוכז בתוך האדם הראשון. אם הוא היה מצליח להתגבר ולא לאכול מעץ הדעת, מיד היה מגיע לתיקון ולשלמות, היה משלים את החלק שלו בבריאה, כמו שמסביר הרמח"ל בדרך השם, ואז אם אלה העולם היה מגיע לתיקון, והיה מגיע לשלב השכר, שנקרא עולם הבא בעצם. וזהו, ואז היה מקבל שכר נצחי, זה לא שכר, טוב, צריך, גם על זה צריך לעשות שיעור, אבל בכל מקרה זה הנאה ותענוג נצחי לאין סוף ונצח נצחים, שרק הולך ומתגבר עם הזמן. וכיוון שקלקל, אז כולנו עדיין מתקנים את חטא אדם הראשון, וגם דברים שלנו. אז הקדוש ברוך הוא מביא לנו כל מיני סיטואציות לחיים, מביא אותנו לכל מיני מקומות שבהם אנחנו תמיד נמצאים במקום של בחירה בין הנכון ללא נכון, בין הטוב לרע, בין אם אני מחפש את המציאות, את האמת, או לא מחפש את האמת. אם אני מעדיף את האמת, או נדבק בשקר.
וזה קשה. כי בשקר נמצא יצר הרע, ושם הוא נותן הנאות מזומן. טיק טק. טיק טוק. אבל היצר הטוב משלם בצ'קים דחויים אומנם, אבל זה האמת. אדם שחוקר ומחפש את האמת, בסופו של דבר בדוק, בטוח, יגיע לבורא עולם. ברגע שמגיע לבורא עולם, וזו האמת, מאוד, בשלב הראשוני שהוא מגלה את האמת, וואה, זה תענוג. הוא אומר, יו, איך כולם לא יודעים את זה? והוא הולך לכולם, מנסה לשכנע את כולם. בוא, אתה חייב לשמוע, אתה חייב, תשמע, תקשיב, יש פה אמת. אבל עובר שלב, שהוא מגיע למצב שקשה לו להתמודד עם האמת. שהאמת פתאום נהיית כבדה עליו. הוא אומר, וואי, זה קשה. יש פה הרבה ויתורים שצריך לעשות. אם הוא מצליח להתגבר ולעבור את השלב הזה, שקשה לו עם האמת, האמת לא רק נשארת אמת כואבת, אלא הופכת להיות אמת ערבה. אמת כיפית. ברמה כזאת, שאתה אומר, איזה כיף שאני עם האמת. זה לוקח זמן. בעצם יכול ליצור עין כזאת מושלמת, בן אדם כזה מושלם. אבל אומרים שאם עבר כל כך הרבה זמן על העולם. ונגיד עכשיו, אספר לך סתם, משל, למה הדבר דומה? היה אי, באי היו עכברים. עכשיו, הצבע של החול היה ורוד. רגע, אני רוצה לשאול לך משהו. מאיפה הגיעו עכברים לאי? כן, משל, אתה מתקיד. אוקיי. היה חול. ורוד היו עכברים. אחר כך הגיעו לאי עופות דורסים. הם אוכלים את כל העכברים. רק העכברים שנשארו בצבע ורוד, שרדו כי הם הסתברו. אז עכשיו נשארנו רק העכברים שהם בצבע ורוד. אחרי זה, מהמים, מהים, עלו נחשים. איך נחשים אוכלים? לפי הטמפרטורת גוף. אתה יודע משהו, אני רוצה לעצור אותך כאן. אתה מדבר על חוק הברירה הטבעית של דרווין. חוק הברירה הטבעית צריך להתבסס על חוקיות שקדמה לה. זאת אומרת, אם יש את חוק הברירה הטבעית, זה אומר שיש פה חוקיות בטבע. בשביל שיהיה חוקיות, צריך שיהיה טבע קודם. כשאתה מדבר על המשל הנפלא הזה, וזה משל שאני מאוד אוהב, שמעתי כמה אתאיסטים אומרים את המשל הזה עם העכברים, עם זה הוורוד, אבל זה מצחיק, כי מאיפה הגיעו העכברים? ומאיפה הגיע העוף הדורס? הם היו צריכים להתפתח איכשהו, איפשהו, מתישהו, ממשהו שקיים ויכול להחזיק בטבע. ואם הוא מחזיק בטבע, זאת אומרת שיש חוקיות בטבע. בשביל שמשהו יתפתח למשהו אחר, צריך שיהיה חוקיות. אנשים מתעלמים מזה שחוקיות היא גם כן סוג של גבול. היא גם כן סוג של דבר מוגדר. זה שכוס תמיד נופלת, זה חוקיות גם כן. זה משהו שגם צריך להיברות. זה בריאה בשביל זה. זה שיש חוק, כל חוקי הטבע, חוק האינטרופיה וחוק שימור החומר, וכל החוקים שיש בעצם בכל התרמודינמיקה של הפיזיקה, זה חוקים שהיו צריכים להיות מוגדרים מראש על מי שהיא מחוקק. אם הכל היה רנדומלי, לא היה שום חוקיות. הקוס פעם הייתה נופלת, פעם הייתה אפה, פעם הייתה הופכת לתרנגולת. היא הייתה משתנה כל פעם. החוקיות לא הייתה חוזרת. בשביל חוק הברירה הטבעית צריך שיהיה חוקיות שחוזרת בטבע. וכל זמן שאין חוקיות שחוזרת בטבע, אז ממילא לא שייך להתחיל בכלל את חוק הברירה הטבעית. אבל שחוק הברירה הטבעית זה מצחיק. כי בשביל שמהלחמית תתפתח גם עדשה ורשתית וזה, זה, בוא, נשמה, עד שתגיע העין ואז ירדו ממנה כל השיגים בעצם, שזה חוק הברירה הטבעית אמור לקחת, קודם כל שתגיע העין. זה מצחיק להתחיל את המשל מאמצע הדרך. כן, מה השאלה? תגיד לי בעל פה. למה אתה חושב שאתה יודע הכל לעומת פיזיקאים שלמדו את זה שנים רבות וחקרו את זה? אני לא חושב שאני יודע הכל, להפך, אני לא יודע כלום. מה שכן אני יכול להגיד לך, שאתה יכול למצוא שני סוגים של פיזיקאים. יש, בואו, בכל עולם המדע, עולם המדע מתחלק לשלושה דברים, שלושה עקרונות. א', עובדות מדעיות, שאיתם אני לא מתווכח, להפך אני משתמש בהן. ב', תיאוריות מדעיות, שתיאוריות קמות, תיאוריות נופלות, צריך לאשש אותן, ויש תיאוריות שעל פיהם אנחנו חיים היום. ויש דבר שלישי שאיתו אני לא מסתדר, זה אמונות של מדענים. זה שבן אדם נקרא מדען, או שיש לו חלוק לבן, זה לא, הוא לא, זה לא עושה אותו בן אדם הכי חכם בעולם. ואני לא צריך לסמוך על האמונות שיש לו. יש הרבה מדענים בעולם, ובארץ בפרט, מאוד חכמים, הרבה יותר חכמים ממני, שמהם למדתי את המידע שאני העברתי לכם, שהם, היה להם פחות נגיעות אישיות, והם יכלו לראות את אלוקים בתוך הטבע, יותר מזה. הרמב״ם היה בן אדם מאוד מאוד חכם. הרמב״ם, רבי משה בן מימון.
והחוכמה הגדולה שלו, עד היום אנחנו לומדים ממנה ומדקדקים מכל אות ואות בלשון הזהב של הרמב״ם. מה היה פיזיקאי, אסטרונום? הרמב״ם היה הכל. היה רופא גדול. הרמב״ם בעצמו אומר, בשביל להגיע לאהבת השם צריך להתבונן בטבע. כי מתוך הטבע רואים את החוקיות ורואים את המחוקק ורואים את הבורא. מבשרי חזה אלוה, אומר איוב. מעצם זה שאתה מסתכל על גוף האדם, אתה כבר יכול לראות את האלוקים. אומר הרמב״ם, מי שרוצה להגיע לאהבת השם, יתבונן בטבע. אבל יש היום מדענים שבשביל שיקבלו אותם לאוניברסיטה, בשביל שהם יוכלו להמשיך ללמד את החומר שהם מלמדים, הם צריכים להישאר בשיטה מסוימת שבה המדע הולך. יש הרבה שיצאו מהמסלול הזה היום. גם היום הרבה רופאים בעולם מתנגדים לרפואה הממסדית, ויוצאים לרפואה טבעית וכדומה. צריך לא להבדיל בין עובדות מדעיות, תיאוריות מדעיות, לבין אמונות של מדענים. תיכנס לגוגל, ליוטיוב. תרשום פרופסור דורון אורבך. הוא אחד מהפרופסורים המובחרים והגדולים ביותר באוניברסיטת בר אילן, פה בארץ. הוא יהודי שחזר בתשובה דרך המדע, מתוך עולם הפיזיקה, גאון. ותשמע את קצת הרצאות שלו, של פרופסור נתן אביעזר. יש עוד הרבה פרופסורים ומדענים שלהפך, שהם מגיעו לאלוקים דרך המדע, וזה גם דרך אגב, הייתה שיטתו של איינשטיין, שהגיע לאלוקים דרך המדע. עוד שאלות? למה? כן. אתה. כן. האם מלאכים יכולים להתגלות אלינו? אז בעיקרון מופיע בתלמוד, בתנ"ך, הרבה פעמים שמלאכים התגלו. כגון אצל מנוח ואשתו התגלה אותו מלאך שבא לבשר להם על הולדת שמשון. וכדומה, עוד הרבה פעמים אנחנו ראינו בתלמוד שמלאכים כן מתגלים. דניאל ראה את המלאך גבריאל עומד על נהר חידקל, וכתוב שהוא ראה אותו, ואנשים שהיו איתו לא ראו את המראה, זה חנניה, מישאל ועזריה, וחרדה גדולה נפלה עליהם ויברחו בהיחווה, והגמרא שם במסכת מגילה אומרת שהמזל שלהם ראה את המלאך. מלאכים יכולים להתגלות. האם מלאכים מזיקים בזה שהם מתגלים? לא. אם אנחנו מזכירים שמות של מלאכים, אז כתוב בספרים הקדושים שיש להם רשות לבוא ולהזיק לאדם. מה אתה מזכיר את השם שלו סתם? יש שמות שיש דרך לקרוא, יש מנהג לקרוא אותם. כמו רפאל, אוריאל, מיכאל, גבריאל, אלה שמות שיש מנהג לקרוא גם לבני אדם, אז מותר להגיד השמות האלה. אבל יש שמות של מלאכים שלא קוראים בשמם. ואם קוראים בשמם, אז יש להם אפשרות לבוא ולקטרג על האדם. למשל, אותו מלאך שהוא היצר הרע, השם שלו זה סמך מם, ואחר כך א' למד. אנחנו לא אומרים את השם שלו, שלא יבוא ויזיק אותנו. להתגלות לנו, אנחנו צריכים להיות במדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה בשביל שיתגלו. יש אנשים שהם שוטים, שנכנס בהם אנשים שהחומר שלהם, רמת החומריות שלהם היא מאוד נמוכה. כמו אנשים אוטיסטים וכדומה. וככל שהחומריות יותר נמוכה, הרוחניות יותר גבוהה. אז יש להם אפשרות יותר גדולה להתגלויות כאלה ואחרות. אנחנו לא מתעסקים בדברים האלה. אבל בעיקרון, לשאלתך, ראינו בהיסטוריה שקרה, אנחנו לא מצפים לראות מהאנשים היום שרואים מלאכים. יש מושג שנקרא שדים ורוחות ודברים כאלה, זה יותר מצוי שאנשים רואים, אבל לא בארץ ישראל ולא במקום יישוב. אלה אם כן, זה מקומות שהם ממש לא טובים. אני אישית נחשפתי לכמה, שהייתי בארצות הברית, אבל נשאיר את זה לסיפור אחר. מה השאלה שם? למה התנ"ך נפסק לכתב? למה התנ"ך? נפסק לכתב, מה אין שום דבר אחריו? יפה מאוד, שאלה מצוינת. התנ"ך בעיקרון נכתב אך ורק על ידי נביאי ישראל. נביאים שהיה בזמנם, היה פקולטה לנביאים, כן? היו יודעים איך לזהות נביאי שקר ונביאי אמת שהיו עומדים בקריטריונים, שהיו יודעים שבאמת כל מה שהם אומרים זה נבואות מאת השם, והיו בוחנים את זה עם הטבע. כן, היו רואים אם הנבואות שלהם מתקיימות, מתגשמות או לא, והיו צריכים להביא ראייה חזקה מאוד לדבריהם, וחלילה אם היה נביא שקר, אז אחת, יש פרשייה שלמה בתורה, פרשיית נביא שקר, מה קורה לו ברגע שמגלים שהוא שיקר, לא הייתי רוצה להחליף אותו, בואו נגיד ככה, מול בית דין. אבל בכל מקרה, הגמרא מסכת סנהדרין מספרת שאנשי כנסת הגדולה נכנסו לבית המקדש בזמן סוף בית ראשון בעצם, וביטלו את יצר הרע של עבודה זרה. ביקשו לבטל יצר הרע של עבודה זרה. ויצא מעין דמות אריה, גור אריה מאש, מבין שני הקרובים, ועלה לשמיים, ובזה נתבטלה העבודה זרה. אבל באותה שעה גם נתבטלה הנבואה.
וכיוון שנתבטלה הנבואה, אז ממילא גם כן נגמר שם ספר התנ"ך בעצם. ספר התנ"ך נגמר אצל הנביא מלאכי, שבעצם הוא ניבא את הנבואות האחרונות, וממילא משם נפסקה הנבואה, עד בעזרת השם משיח צדקנו שיתגלה בקרוב, שהוא יחזיר את הנבואה קרוב למדרגת משה רבנו בנבואה, וכמובן שלא נפסקה התמסורת. התנ"ך נגמר אצל הנביא מלאכי, אבל התמסורת, עד היום יש לנו תמסורת שמית ברורה, מי היה מי מלאכי, עד היום, מי היו גדולי הדור, מי היו הנשיאים של אותו המדורות, איך התורה הוא עברה, התורה שבכתב והתורה שבעל פה. מה אומר? מתי המשיח יתגלה? מה הסימנים? מתי המשיח יתגלה? זה נשאיר את זה לשבוע הבא, זה ארוך. מי שרוצה יכול להיכנס ליוטיוב, לשלום את השם שלי, הוא יראה 60 הרצאות בנושא. אמרת שהעבודה זרה הסתיימה? עבודה זרה? יש לך היום תאווה לעבוד עבודה זרה? לי לא, אבל יש אנשים... אין להם תאווה לזה. זה לא בא ממקום של תאווה, זה בא ממקום של להתעלות במשהו גדול ממני, אבל זה לא בא ממקום תאוותני. לדוגמה, המשיכה שיש לגבר לאישה, זה בא ממקום תאוותני, הכוונה במקום טבעי של משיכה לבבית שיש לו. עכשיו, הוא, תגיד לי, ילד בן 5, אתה יודע מה זה אישה? אני אגיד לך, איכס, מה, ניבט בה, אני ארביץ לה, מה זה איכס, הכל, אני... ובשלב מסוים, זה גיל 11, 12, 13, פתאום נכנס בו יצר הרע הזה של הרעיות. לא יכול להסביר את זה לאישה, לא יכול להסביר את זה לילד, לא יכול להסביר את זה לחיה, מה זה היצר הזה. אבל זה יצר טבעי שיש בו, שפועם בו. אותו דבר היה להם יצר טבעי של עבודה זרה. כיוון שהיצר הטבעי הזה של עבודה זרה, זה היה יצר של התמסרות, למסור את עצמי למשהו גדול ממני, להתמסר. אז אם אלה הם היו לוקחים את הכוח הטבעי הזה שהיה להם בנפש, ומכוונים אותו לבורא עולם, מה זה היה מביא אותם? זה היה מביא אותם למדרגה של נבואה, שהם יכולים להתחבר למדרגת הנבואה. כיוון שאותו שורש בנפש הופסק אצלנו, אז ממילא גם הנבואה הופסקה. אוקיי. שאלות נוספות? כן. האם לחגוג חגים של דתות אחרות זה עבודה זרה? האם לחגוג חגים של דתות אחרות זה עבודה זרה? בעיקרון, לא. זו לא עבודה זרה. אלא אם כן, החג עצמו... יש בו איזשהו ריטואל של עבודה זרה עצמה. כגון, לשים את עץ האשוח ולראות אותו כאלוה, את עץ האשוח עצמו, כמו שהיו אז עובדים את האשטרות, שזה בעצם היו עצים. אז ממילא, זה נקרא עבודה זרה. אשרות, סליחה, אשרות. זה נקרא עבודה זרה. אבל היום שהעץ הוא סימבולי, הוא לא משהו ש... של... שאותו... שאיתו עובדים את אותה עבודה זרה, זה לא נקרא העבודה עצמה. אז אם אלה, אין בזה עבודה זרה, אבל יש בזה אביזרה יהודה עבודה זרה. יש בזה קצת כזה כמו אביזרים של עבודה זרה. אז אם אלה, בוודאי להעמיד עץ השוח באמצע הבית, זה ודאי שזה דבר שזה אסור. האם לחגוג את הסילבסטר? זו השאלה המרכזית של היום, נכון? אז סילבסטר היה רוצח, רשע, עובד עבודה זרה. כן, היה אפיפיור. ו... כן, לא סילבסטר סטלון. למרות שנקרא לשמו. אז בעיקרון, אין איסור לחגוג סילבסטר. אין איסור כזה. זה לא אסור. אבל תראה, אם רואים ספר תורה, חלילה, שעולה בלהבות, מה עושים? צריך לקרוא, לברך דיין האמת, ולצום 40 יום. אם אי אפשר, אז פודים את התענית בכסף. זה צדקה. מותר לקחת סיגריה ולהדליק סיגריה מהספר התורה שנשרף? אין איסור. אבל מי יעשה את זה? מי יעשה את זה? לא כתוב בתורה שאסור להדליק סיגריה מספר התורה שנשרף. אבל מי יעשה את זה? מותר לחגוג יום הולדת להיטלר? אין איסור. זה לא אסור, אבל מי יעשה את זה? מותר לחגוג בסילבסטר? אין איסור. אבל מי יעשה את זה? טוב. שאלה אחרונה? כן. אני מצטער אם אני נשמע כאילו מתנשא, או כאילו אני יודע יותר מדי דברים. זה פשוט שאלות ששמעתי אותן כבר לפני כן. כבר שמעתי את השאלות ואת התשובות, והדברים התיישבו על ליבי, בגלל זה אני מעביר אותם הלאה, שלא תחשבו שאני חושב שאני חכם או משהו. ממש לא. אני ממש לא חכם. אני רק אומר דברים שאמרו, אני לא ממציא את הגלגל, בוא ונגיד ככה. אני חוזר על דברים שכבר שמעתי. דברים שאני לא יודע, אני אגיד, אני לא יודע, בעזרת השם. כן. שהמשיח הגיע, יהיה גם תחיית המתים. איך זה יתקרב? תיכנסו לערוץ היוטיוב שלי, הרב רפאל אוחיון, הערוץ הרשמי,
שם יש לי הרצאה על איך העולם ייראה אחרי שיגיע משיח, והרצאה שלמה של תחיית המתים. מתי יהיה תחיית המתים, איך תהיה תחיית המתים, מי יקום בתחיית המתים, מי לא יקום, איך יהיה תהליך תחיית המתים. זה שתי הרצאות, כל אחת מהן 45 דקות. אפשר לשים את זה על כפול 2 במהירות שמה, וזה ייקח 20 דקות כל הרצאה, וזה בערך אורך התשובות שלי כאן, אבל הרבה יותר מקיף, הרבה יותר ממלא, עם דעות הראשונים והאחרונים בדבר, מאוד מאוד מומלץ וכדאי לראות. עם הכפול 2, 20 דקות? שאלות נוספות? תודה רבה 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 לכם על ההקשבה, יישר כוח גדול.